שלום לאדון יוסי ספוזניק היקר, ברוך הבא לתוכנית של העם ללא צנזורה. מה שלומך היום? בסדר גמור. נהדר. עכשיו, אתה לא סתם בן אדם, אתה טכנאי שיניים, אז אני מנסה להבין מה עושה טכנאי שיניים. תראה, אני טכנאי שיניים 40 שנה, ולפני 15 שנה גיליתי את הנושא של טיפול בדום נשימה באמצעות התקן דנטלי, כי לא הכרתי את הנושא קודם, אבל ברגע שגיליתי שאפשר לפתור את הבעיה עם התקן דנטלי במקום בסיפאפ, מה שמקובל בקופת חולים, אז החלטתי להתעמק בזה, ומאז אני 15 שנה גם מקבל פציינטים וגם מאבחן אותם וגם מייצר התקן שהוא הכי עדין בעולם. אז תכף נדבר על ההתקן המהפכני והמדהים והנהדר הזה, אבל לפני זה אני רוצה להבין מה זה טכנאי שיניים. מה עושה טכנאי שיניים? תראה, טכנאי שיניים עושה תותבות, כתרים, דברים כאלה, אבל טכנאי שיניים בעצם עובד עבור רופא שיניים. רופא שיניים מטפל בשיניים, נניח אם צריך גשר או כתר הוא משחיז את השיניים, לוקח מידות ושולח לטכנאי, הטכנאי יוצק את המידות, עושה מודלים, ועל המודלים האלה הוא בונה כתר או גשר, או אם אין שיניים בכלל אז תותבות או תותבות חלקיות. ומה עושה טכנאי שיניים טכנאי טוב? שמה? מה עושה טכנאי שיניים טוב? נגיד, יש בזה קריאטיביות בכלל, או שזה סתם, כולם אותו דבר, שחור לבן, אין פה שום דרך להיות טכנאי שיניים יותר טוב מאחר. כמובן שיש טכנאי שיניים שהם יותר טובים ופחות טובים, וזה עניין גם של ניסיון וגם של כמה קורסים הוא לקח, ואני בכלל הגעתי לנושא של טכנאות שיניים מזה שלמדתי ציור. וואלה. וציור ופיסול זה בעצם לייצר כתרים, והמומחיות שלי בזמנו הייתה לעשות קצרי חרסינה בצורה כזאת שאתה לא תרגיש שיש לו כתר. זאת אומרת, לא חוכמה סתם לעשות כתרים לבנים, אלא פציינט שהיה בא אליי, אל תספר לאף אחד, היה יושב על ידי ואני הייתי מעצב לו את הצבע המדויק עם כל מיני צבעים וזה, שכשהוא שמים לו את הכתר בפה, לא רואים שזה כתר, רואים שזה כאילו שן טבעית. אז אצלי כאן, לא מזמן, עשו לי כתר, וצבע בכלל לא מתאים, אבל לא משנה, חיכיתי כל כך הרבה זמן, ומי רואה את השן פה, אתה ככה, אז הצבע לא מתאים. אז זה כאילו שן שלא כל כך רואים אותה באופן רגיל, אבל אם זה מישהו, נניח אפילו בחורה עם שן קדמית שנשברה לה וצריך לעשות לה משהו יפה, אז אני לוקח צבע ואני בודק בדיוק איך זה, ומתאים ככה שלא יראו בכלל שזאת שן מלאכותית, אלא שיראה טבעי לגמרי. נהדר, נהדר. אוקיי, עכשיו במסגרת תפקידך כטכנאי שיניים, שגם אומן, כפי שאתה אומר, מצייר, יצא לך להיפגש פעמיים לפחות עם עניין דום נשימה בשינה. אז זהו, שאני לא כל כך נתקלתי בזה, הבן אדם הכי קרוב שאני נתקלתי זה אשתי, והיא טוענת שאני נוחר, ואני מכחיש עד היום. אז מה זה דום נשימה בעצם בשינה? זה נחירות? זה דום נשימה? לא, אני אסביר לך מה קורה. אנחנו מתעסקים באנשים שהם מעל גיל 40-50 ומעלה, ובן אדם שמגיע לגילים האלה, לא בכל מקרה, אבל בחלק מהמקרים יש רפיון בפנים. עכשיו, הלסת התחתונה אצל הבן אדם היא לסת שזזה לכל הכיוונים, וקדימה, אחורה. עכשיו, אם אתה שוכב על הגב, והלסת נופלת אחורה, מה שמחובר ללסת התחתונה זה הלשון, ואז הלשון חוסמת את הנתיב אוויר. אני אראה לך פה ציור.
אז אם באופן רגיל אתה לוקח אוויר או מהאף או מהפה, הכל מתנקז פה מאחורי הלשון, ואם אתה שוכב על הגב, אז הלסת התחתונה נופלת. כן. נופלת חלקית, זה הופך להיות מנהרת רוח. אין ספיקה, מהירות האוויר עולה, ואם זה נופל עד הסוף אתה פשוט לא נושם. עכשיו, מה שהמדינה מספקת זה מכשיר נקרא סיפאפ, מכניס אוויר מהאף כדי להרים את הלשון. מרים את הלשון על ידי לחץ אוויר, שזה פשוט לא הגיוני להנשים בן אדם בריא. הבן אדם בכלל לא צריך הנשמה, כל מה שהוא צריך זה שהלסת לא תיפול. מה שאנחנו עושים, מביאים לו את הלסת טיפה קדימה, ודואגים שהאזור הזה יישאר פתוח כל הלילה. רגע, אז קפצת מדבר לדבר, אז המכשיר ה-CP הזה של ה-CPAP, זה מה שנותנים, שזה בעצם להחדיר אוויר מתחת ללשון כדי להעלות אותה, שזה אבסורד, כי אתה יוצא שאתה מנשים את הבן אדם, שכולה צריך להעלות לו את הלשון, את הלסת שתעלה את הלשון, שלא יחסום את האוויר, ואתה בעצם בא ואומר שאתה המצאת מכשיר שהוא הרבה יותר פשוט ולא דורש הנשמה, אז בוא תספר לנו עליו. אוקיי, אז מה אז בתור טכנאי שיניים, ברגע שראיתי את הנושא הזה, כי אני לא היחידי שעושה התקנים, אבל ההתקנים הקיימים הם התקנים שהם, הנפח בפה הוא מאוד גדול, ואי אפשר ליישר את הלשון, כי הרי מה שאנחנו רוצים זה להביא את הלשון קדימה. אז אם ההתקן שהוא בדרך כלל שתי פלטות אקריל גדולות, והפלטות האלה גם תופסות הרבה נפח בפה, וגם לא נותנות ללשון להתיישר, אז בעצם הן פעולות מנוגדות, ואני אמרתי שאני חייב לעשות משהו שאין לאף אחד אחר. ואז התחלתי לבנות, יש בטכנאות שיניים נושא של תותבות נשלפות חלקיות. אם פעם, היום עושים שתלים, אבל לפני 40 שנה, אם היה חסר לך שן, היו עושים לך תותבת עדינה כזאת, שמשלימה את השיניים החסר. מה זה תותבת עדינה? מה? מה זאת אומרת עדינה? עדינה זה אומר שבמקום בהתקנים הרגילים זה שתי פלטות אקריל, האקריל חייב להיות עובי מסוים כדי שיהיה לו כוח לעמוד בלחצים שנגרמים על ידי הפה. הפה מפעיל לחצים מאוד מאוד קשים והם מאוד חזקים, אז הם חייבים לעשות את הפלטות מאוד עבות ושיעמדו בלחץ. עכשיו ברגע שאני במקום אקריל אני בונה את ההתקן ממתכת, אז הכוח שאני יכול להפעיל על המתכת הוא הרבה יותר גדול, והנפח בפה הרבה יותר קטן. אז אם פעם הייתי עושה את המתכת על ידי יציקה, יש טכניקות של יציקה, מגלפים את זה משעבה, יוצקים ומאבדים וכו' וכו'. לפני 4 שנים בערך גיליתי שאפשר לעשות את זה על ידי הדפסת תלת מימד. אז היום אנחנו כבר לא מגלפים ויוצקים וכל זה, אלא יש לי בחורה שהיא כבר עובדת אצלי הרבה שנים, והיא עברה 100 יציקות למחשוב, ועכשיו היא יושבת ועושה את זה על צג של מחשב. אתה מדבר איתי עכשיו על השן התותבת העדינה, כל זה ההסבר לזה, כן? כן, כן. אז רגע, זה הפלטה, שאתה אומר פלטה, זה פעם היה אנשים שהיה להם פלטה, שזה נראה מין דבר כזה כמו בצבע של חך, שיש לו שיניים בצדדים, ואז ככה זה כאילו משלים את השן, כאילו? זה אתה מדבר, זה הפלטה? נכון, נכון. הבנתי. אבל במקום שיניים, פה האנשים, אנחנו עושים את זה לאנשים שיש להם את כל השיניים, אנחנו לא עושים את זה לאנשים חסרי שיניים, אבל אם בן אדם יש לו את כל השיניים, אז הפלטה פשוט יושבת על החך, אבל היא מאוד מאוד עדינה והיא צמודה לחך, זאת אומרת שהיא כאילו חלק מהחך, אם אתה מוסיף לחך עובי של 0.5 מילימטר, אתה לא מרגיש את זה, וגם אתה מרגיש את הטמפרטורה של הגוף,
אז אתה בעצם כאילו אין לך שום דבר בפה. זה בחלק העליון. בלי שן? בחלק יש חלק שהוא קצת יותר גדול, אבל הוא גם לא מורגש בפה, כי הלשון חופשית אבל הפלטה הזאת למעלה ששמים, בשביל מה זה? היא רק בלילה, בהתקנים הדנטליים שמים את ההתקן בלילה ומורידים אותו בבוקר. ומה ההתקן עושה? מה מטרת הפלטה בלילה? המטרה של הפלטה היא להביא את הלסת לתחתונה קדימה. זאת אומרת, מה שהראיתי לך, אני אראה לך... אז הפלטה זה בשביל העניין של אדום נשימה, או שזה בשביל ליישר את השיניים, או מה? לא, אנחנו עובדים על שיניים בריאות, אנחנו משתמשים בשיניים כדי לקדם את הלסת. תראה, בן אדם שבמצב רגיל, אם זאת הלשון, ענבל וחך אחורי, זה הענבל, במצב עירות כרגע, יש לי מאחורי הלשון בחתך 100 מילימטר מרובע. בן אדם שיש לו דום נשימה, הלשון נופלת עד הסוף, ואז הוא לא נושם בכלל. מה אנחנו עושים עם ההתקן? אנחנו מביאים את הלסת קדימה, מילימטר או שניים, ואז למשל אם אני כרגע יש לי 100 מילימטר מרובע בחתך מאחורי הלשון, אבל אם אני מקדם שן מול שן, אני כבר לא מצליח לנחור, וזה בגלל שכבר יש לי במצב של השן מול שן, יש לי 400 מילימטר מרובע. אני מדדתי את זה תוכנה מיוחדת במכון סיטי. ולכן אנחנו מתחילים עם כל בן אדם, מביאים לו קודם כל את הלסת לשן מול שן, ומראים לו, הנה, במצב רגיל אתה נוחר, במצב הזה אתה כבר לא נוחר. מה המשמעות של זה? המשמעות היא שקודם לא היה ספיקה, משום שאם אני עושה נחירה, אז אין ספיקה, אני מעלה מהירות של האוויר, והענבל רוטט. אבל בשן מול שן, אפילו שאני מתאמץ, אני לא מצליח להעלות את המהירות של האוויר, כי הקוטר של הצינור מאחורי הלשון הוא מספיק גדול, כי אנחנו צריכים, כדי שלא יהיה נחירה ולא יהיה דום נשימה, אנחנו צריכים שחתך מעבר האוויר מאחורי הלשון יתואם את כמות האוויר שאתה מושך עם הריאות. אתה מושך כמות מסוימת, ואם נתיב האוויר צר מדי בין הלשון לחך, אז הענבל רוטט. כן, כן. פותח, אז אני פותח לו את וזה מכני ופשוט לגמרי. ולמעשה לרופא החוזן גרון אין לו פתרון לזה. רק רציתי לשאול אותך לגבי הפלטה, כי זה לא עוזב אותי, שהייתי ילד בבית ספר, היה ילדים שהיה להם פלטה. עכשיו, למה הפלטה שהיה להם? זה לא בשביל ליישר את השיניים או משהו כזה, הפלטה הזאת? לא, אז הפלטות היו בשביל ליישר את השיניים. כי אז בשנות ה-80 עבדתי עם אורתודונטים, והיו מביאים לי מודל של ילד שפה יש לו רווח בין השיניים, שנסתובבה, שנקומה, כל הדברים האלה. אז אני הייתי מסתכל על הפלטה, אם הרופא היה נותן לי הוראות, אז הייתי עושה לפי הוראות שלו, אם לא, אני רואה בעצמי מה צריך לעשות, או להרחיב את החך, או להזיז שן לפה, שן לשם, אז זה מה שהפלטה הייתה עושה? הייתה מיישרת שן עקומה? כן, הפלטה אז הייתה עושה את הפעולות האלה, היו הרבה סוגים של ובים, ואם הייתי צריך נניח לדחוף שן קדימה, הייתי עושה וו מסוים שדוחף קדימה, אם צריך להזיז, אני עושה וו אחר שמזיז, או נניח עם רווח בין השיניים, אז שני ובים שדוחפים את השיניים. הבנתי, אוקיי. אם החך היה מאוד עמוק, אז הייתי שם בורג באמצע, ופותח את החך, כדי שהחך לא יהיה כזה, אלא שהוא ירד. כי החך שהוא במצב הזה, הוא גם פוגע באף. זאת אומרת, מקטין את המעבר האוויר באף, ואז היינו עושים את זה בצורה כזאת, מרחיבים, אז הגג הזה, החך היה יורד, מעניין. הכל היה, זה בזמנו. היום כבר לא עושים עם פלטות, היום מקסימום עושים רטיינר, כשמסיימים טיפול שיניים אורתודונטי, אז עושים פלטה שנקראת רטיינר, שהיא רק שומרת ככה חצי שנה שהשיניים התייצבו,
זה בעצם, אם אתה רוצה לדעת בדיוק מה קורה שם, כשעושים טיפול אורתודונטי ומזיזים שן, השן הרי יושבת בתוך עצם. יש שם גם אזור שהוא כאילו מונע זעזועים, אבל כשאתה מתחיל להזיז שן, אתה בעצם גורם לנמק בכיוון שאתה זה, ובצד של האבצע נבנית בחזרה. אז אחרי שגמרו טיפול אורתודונטי, רוצים שהעצם תיבנה על המצב הסופי, ואז אם תוך חצי שנה כבר הכל נבנה ובסדר, אז כבר לא צריך את הרפאיה. עכשיו, אנחנו לא עושים טיפולים בשיניים, אנחנו משתמשים בשיניים בריאות, לכן אנחנו מבקשים מכל אחד להגיע לבדיקה עם צילום פנורמי, שהרופאי שיניים שלנו בודקים שהשיניים מתאימות לעמוד בעומס, ואז אנחנו עושים. מי שלא מתאים, אז אנחנו או שלא עושים, או שאומרים לו תטפל בשיניים, ואם הכל יהיה בסדר, אז נעשה. רגע, אז עכשיו אתה מדבר על לעשות, אתה מדבר איתי על האדום נשימה הזה עכשיו, כן? על המכשיר שלך. אדום נשימה, אנחנו עושים, כרגע אנחנו לא עושים טיפול אורתודונטי, אנחנו רק משתמשים בשיניים בריאות של אותו בן אדם, כדי למנוע נחירות ודום נשימה. על ידי הזזת הלסת באמצעות השיניים. אבל הזזת הלסת קדימה, אנחנו משתמשים בשיניים כדי למנוע את הנפילה של הלסת. איך? בעצם אתה גורם לשיניים להיות ככה, כמו שהראית? אחד מול השנייה? אתה נועל אותם באיזה מכשיר שנועל אותם שם? אנחנו מתחילים עם שן מול שן. כן. פה יש עוד משהו שאני עוד לא סיפרתי לך, שאני אסביר לך שוב. אנחנו, זה לא, הפיתוח שלי זה לא רק ההתקן עצמו שהוא עדין, אלא גם קונספציה שלמה איך להגיע ולמה להגיע אליי. אני מבקש מכל אחד שמגיע אלינו לעשות הקלטה בטלפון. יש אפליקציה שאני משתמש בה, בדרך כלל זו אפליקציה חינמית, שנקראת סנורקלוק. האפליקציה הזאת נותנת לי גרף של כל הלילה. ועכשיו אני מבקש... שעון נחירות. מה? סנורקלוק זה שעון נחירות. נכון. אז זה השם של האפליקציה, לא אפליקציה שלי, זו אפליקציה חינמית כן, כן, הבנתי. אז מה, מדליקים אותה בלילה שהולכים לישון והיא כל הזמן מקשיבה ויודעת אם נחרתי או לא נחרתי, ואז מראה איזה גרף כזה בבוקר? כן, אז מה שהאפליקציה הזאת עושה היא פשוט מקליטה סאונד. אז בוא נגיד ש90% מהאנשים שיש להם דום נשימה הם נוחרים. ואז אני שומע את הנחירות, ואני שומע את הקצב של הנחירות, וגם אם פתאום הבן אדם מפסיק לנשום, אז זה בעצם הפסקת נשימה, אני יודע שהוא הפסיק לנשום, אבל איך אני בטוח שזה הפסקת נשימה? משום שבסוף ההפסקה הוא מתחיל להשלים חמצן. הוא לא נשם נניח 20-30 שניות, ופתאום הוא מתחיל... והוא עדיין יושן בכל הזמן הזה? הוא לא מתעורר מזה? יש לי אנשים עם 60 הפסקות לשעה, אפילו 70, יש רק 60 דקות בשעה, שהם מפסיקים לנשום, ורואים את זה ממש בהקלטה, רואים את זה ממש בצורה מאוד מוחשית, ועל ידי זה אני גם בודק האם המעבדות שינה שהם עשו נכונות. אני מצאתי ש30% מהמעבדות שינה שאני רואה יחסית להקלטות, הן פשוט לא נכונות. מה זאת אומרת? רגע, בוא נדבר פרה. אז קודם כל דיברנו על האפליקציה, מעולה, אני מחר אני מוריד את האפליקציה, מקליט את עצמי, שולח לך, אתה מקשיב, אתה מבין בדיוק מה המצב שלי? לא, אתה לא שולח לי, אתה צריך להגיע עם האפליקציה. ואז אני משמיע. ואז מה? ואז אני והצוות שלי, אנחנו יודעים לפענח את זה. ואז אתה אומר לי, תשמע, אתה יש לך בעיית נחירות, יש לך דום נשימה בערך ממוצע פלוס, אתה צריך את המכשיר שלי, עולה ככה, בוא נתקין לך, קדימה להתראות, נגמר הסיפור? לא, אנחנו מזמינים את האנשים
שנרשמו לבדיקת התאמה חינם, ומבקשים מהם להביא צילום פנורמי, מעבדת שינה והקלטות. מה זה מעבדת שינה? תראה, האנשים שמרגישים עייפים ביום, ועוד כל מיני, לא מרוכזים וכל מיני דברים כאלה, והולכים לרופא משפחה, הוא אומר להם, לך תעשה מעבדת שינה, וקופת חולים שולחת אותו למעבדת שינה, שמנטרת את כל הנתונים במעבדת שינה הזאת. עכשיו, המעבדת שינה נותנת הרבה נתונים, אני אגיד לך כמה לפי הסדר. קודם כל, כמה הפסקות נשימה יש. ובגרף אני רואה בדיוק איפה ההפסקות נשימה ולמה וכו'. היא נותנת האם נחר, כמה נחירה. היא נותנת על איזה צד הבן אדם שכב. אם הוא שכב על הגב, על צד שמאל, על הבטן, או התעורר, אז רואים שהוא התעורר, נותן קו מדויק בדיוק איפה הוא שכב איך. ויש לזה גם משמעות, כי בדרך כלל על הגב אדום נשימה הוא יותר חמור, על צד קצת פחות, אבל לפני זמן מה היה לי פציינט שדווקא על צד שמאל היה לו את רוב אדום נשימה, ועל הגב לא היה לו. אז כל אחד זה אישי, זה לא אומר כלום. אבל אני מקבל את הנתונים. נוסף לזה אני מקבל את הנתון של מה ריבוי החמצן בדם. הריבוי חמצן בדם צריך להיות ממוצע של 95, זה בסדר, אבל רצוי שלא תהיה ירידה מתחת ל-90%. עכשיו, האנשים האלה שיש להם דום נשימה, יש להם המון ירידות, שיכולים לרדת עד 80, 70, אפילו 60% חמצן בקטעים מסוימים של ההפסקות נשימה. עכשיו, זה דבר שמזיק לבריאות, אני עוד מעט אסביר לך איך. עכשיו, מה עוד הוא מראה? מראה דופק, כמה הדופק עולה וכמה הוא יציב, אבל הוא מראה את הדופק. אותו פציינט שאמרתי לך ששכב על צד שמאל, אז למשל פתאום ראינו במקום מסוים שהדופק שלו עלה בצורה דרמטית. ואז בדקתי מה קרה, ואז מסתבר שבדיוק באותו רגע הוא פשוט התעורר והוא הסתובב. אז מההסתובבות הזאת עלה לו הדופק מהמאמץ שהוא עשה, אבל זה לא שיש לו איזושהי בעיה. אז אפשר לנתח ממש יפה את מה שקורה במעבדת שינה. ועוד דבר, שבשינה יש שלבים. יש 3 שלבים שהם באים בסייקלים. יש שינה רדודה, שאתה יכול להתעורר, יש שינה עמוקה, ויש שנת חלום. שנת חלום זה נקרא Rapid Eye Movement, שבשלב הזה יש תזוזה של הריצות של אישוני העיניים. ולכן קוראים לזה Rapid Eye Movement, אבל זאת השינה הכי עמוקה והכי מרעננת. עכשיו, מה קורה בדום נשימה? בדום נשימה, בשינה הכי מרעננת, הרפיון שרירים הוא הכי גדול, ואז החסימה היא הכי גדולה. זאת אומרת שאם לא מטפלים, אם לא מונעים את הנפילה של הלשון למטה, אז גורמים לנזק לטווח ארוך. עכשיו אני אסביר לך למה זה לא בריא. הבן אדם שישן ויש לו דום נשימה, הוא קם כאילו שהוא לא ישן. הוא פשוט קם עייף. הוא אומר, אני לא מרגיש שישנתי. והוא צודק. הוא פשוט לא ישן, הוא עשה משהו אחר. אני אסביר לך איך. וכל פעם, זה אנשים שיש להם, נניח, מ-30 הפסקות לשעה ומעלה, זה אנשים שכל דקה או 2 דקות הם מפסיקים לנשום לחצי דקה או 40 שניות. ואז קורה דבר כזה, הריבוי חמצן מתחיל לרדת, המוח נכנס ללחץ, הוא מזהה מיד שאין חמצן, אבל הוא לא יודע מה לעשות עם זה, כי הוא לא יודע לפתוח את הנתיב אוויר, להפך הוא דווקא מקווץ שרירים ועושה ברוקסיזם. אז עכשיו, מה שקורה ב-20 שניות האלה, זה שהריבוי חמצן יורד,
המוח אומר, מה לעשות, מה לעשות, הוא מעלה את הלחץ דם, מעלה את הדופק, הדופק עולה, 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 עד שמגיע לנקודה הקריטית, ואז הוא אומר לו, תפתח, קח אוויר, תשנה תנוחה, תעשה משהו, קח אוויר. בקטע הזה שהייתה ירידה בריבוי חמצן, וכל הזמן הדופק עלה והלחץ דם עלה, ותיקח שזה עלה כל דקה או כל 2 דקות אירוע כזה, בבוקר הוא חשב שהוא ישן, אבל בעצם הוא טיפס על הר. הדופק שהיה לו והלחץ דם בלילה, הוא טיפס על הר. אז רגע, הוא גם ישן וגם טיפס על ההר, יוצא שהשינה התבטלה בגלל הטיפוס על ההר. זה לא שהוא לא ישן, הוא כן ישן, הוא גם מתאמץ הרבה. בבוקר הוא קם עייף, עכשיו הוא גם לא יודע שהוא עייף, הוא בא אליי פציינט, ואני שואל אותו, תגיד לי, אתה עייף ביום? הוא אומר, לא, מה פתאום, אני לא עייף. ואז נכנסת אשתו, בגלל זה אני מבקש מאנשים להגיע עם בן זוג, אז אשתו נכנסת, מה זה אתה לא עייף? כל מקום שאתה מתיישב אתה מיד נרדם, והוא לא מודע לזה בכלל. אז רגע, מה לגבי האנשים? זה רק לתופעה של גברים, או שגם נשים באות? לא, נשים וגברים באותה מידה. באותה מידה. אין הבדל. בגילים שאנחנו מטפלים אין הבדל. כן. זה חצי חצי. אז למה בעצם, אז באת להגיד למה זה לא בריא. אתה תסביר למה זה לא בריא בזמן של השינה של ה-Rapid Eye Movement, שזה השינה של הרפיון, ואחרי זה הבן אדם יש לו את ההפרעת דום נשימה, זה לא בריא אמרת, ושתגיד אחר כך למה. כן, אז יש 2 שלבים. השלב הזה שהדופק שלו והלחץ דם עולים והוא קם כאילו שהוא לא ישן, והם אומרים לי, אני קם בבוקר וכאילו שלא ישנתי. כן. אז הקטע הזה גורם לעייפות שהם לא מרגישים, הם מעורבים פי 7 בתאונות דרכים, בתאונות עבודה ודברים כאלה. זה דבר אחד, שזה גם מסוכן לציבור. אבל הדבר השני, זה שהקפיצה הזאת, נניח שהוא ירד ל-70% חמצן ופתאום קופץ ל-100. הקפיצה הזאת מ-70 ל-100 משחררת לדם רדיקלים חופשיים. והרדיקלים החופשיים גורמים לזרז את הטרשת. כן. בכלל רדיקלים חופשיים זה דבר לא טוב, זה אפילו מסרטן לפי מה שאני יודע. בסדר, אני לא רופא, אבל מההרצאות שאני שמעתי, אז שהקפיצה הזאת משחררת רדיקלים חופשיים, והם מזרזים את תהליך הטרשת. אז אני לא אומר... מה זה טרשת? איזה טרשת? חסימת עורקים. טרשת עורקים, כן, שמעתי על זה, אז זה עושה יותר, או זה מזרז את זה, כן, הבנתי, כן. בסדר. טרשת עורקים זה נקרא על ידי דלקת, וזה גורם לדלקת בעורקים ולחסימה, ולכן מגיעים בשלב מסוים, זה לא... אתה לא יכול למות מדום נשימה, תמיד המוח יעיר אותך. רגע, אז בוא נדבר על המכשיר שלך. וכן, המוח יעיר אותך, כן, תסיים את המשפט ו... לא, לגבי המכשיר שלי אתה שואל? לא משנה, אמרת משהו והתפרצתי לדברים שלך, ואז תהיתי אם רצית להמשיך את המשפט, אבל אם לא, אם כבר שכחת בעצמך בטח, אז בוא נמשיך. מה עם המכשיר שלך? לא דיברנו עליו כמעט. תספר לי משהו כזה, תגיד, באים אליי ככה וככה אנשים עם בעיות כאלה יוצאים, היה לקח את המכשיר אחרי 50 שנה של נחירות, בום, הפסיק לנחור, אשתו מבסוטה, אחד אחר אמר ככה, אחד אחר אמר ככה, תספר כל מיני קייסים, קייס סטאדיים. כן, אז מה שאני יכול להגיד ככה, זה קודם כל, ההצלחה אצלי זה מעל 90%, וההסתגלות להתקן שלי היא מאוד קלה. רוב האנשים ישנים עם ההתקן שלי מהלילה הראשון, בגלל שכמעט לא מרגישים את המכשיר. ברגע שהלשון חופשית, אז אין משהו שמעיק על השינה, ורוב האנשים ישנים, אבל ממש מעל 90% ישנים מהלילה הראשון. וכיוון שהמכשיר הזה מאוד עדין, והוא לא מורגש בפה, ופשוט האנשים שישנים איתו מרגישים את האפקט של המכשיר באופן מיידי. יש אנשים שישנו עם סיפאפ, ואיך שקיבל את ההתקן, הוא כבר לא רצה לראות את הסיפאפ יותר, בגלל שהוא הרגיש אותו אפקט עם ההתקן.
אבל אנחנו, לגבי ההתקן, אני רוצה להסביר עוד משהו, שאנחנו בבדיקה, אנחנו בודקים את כל הפרמטרים, זאת אומרת, גם ממה הוא סובל, האם הוא גם רק נוחר, או יש לו דום נשימה, והנקודה הזאת אני יכול לציין שאני מציל המון אנשים שלא מודעים שיש להם דום נשימה, כי 80% מהאנשים שיש להם דום נשימה הם בכלל לא מאובחנים, ולכן אני אומר לכל בן אדם, אפילו רק אם אתה נוחר, תבוא אליי לבדיקה, ואני אבדוק אם יש לך גם דום נשימה או לא. ואני מראה לו את זה באופן מוחשי, אתה רואה, פה אתה מפסיק לנשום, פה מתחיל להתנשף, אתה במצב קריטי. ויש אנשים שבאים, היה לי אנשים שהיה כתוב במעבדת שינה 50 ו-70 הפסקות בשעה, אבל בהקלטות אין כלום. אז אני אומר לו, אתה נושם, כי שומעים את הנשימות ואת הנחירות, אז אין לו שום הפסקות, אז אני לא מוכר סתם מכשירים. הבנתי, רגע, אז ההפסקה, אם אני אומר, טוב, אני אבוא אליך לבדיקה, אתה אומר שזה חינם, מה אכפת לי, אני אבוא לבדוק את זה. ואז אתה אומר לי, לפני שאני בא, אני צריך להתקין את האפליקציית Snore Watch, וללכת לרופא משפחה, ושייתן לי הפניה למעבדת שינה, וללכת למעבדת שינה, ולעשות את כל התהליך, ורק אז לבוא אליך. עדיף, כן. סבבה, אוקיי. אבל לא חייב. אם מישהו נוחר והוא בא רק עם ההקלטות, ברוב המקרים אני יודע לזהות גם בלי המעבדת שינה. אבל תמיד כדאי, כי המעבדת שינה מראה לנו את הפרמטרים של לכמה אחוז חמצן זה יורד וכל מיני דברים, ובדרך כלל אם המעבדת שינה תואמת את ההקלטות, אז אני יותר רגוע, כי אני יודע במה אני מטפל. אם אני לא מקבל לא זה ולא זה, אז אני לא עושה מכשיר, אני אומר, תשלים את הנתונים ונראה במה אנחנו מטפלים. כן, תגיד, אז בוא תיתן לי עוד דוגמאות מאנשים שהיו אצלך, ומה היו התוצאות? תראה, באה אליי פציינטית ששוקלת איזה 140 קילו, והבעל שלה אומר, תשמע, היא ישנה 15 שעות והיא כמה עייפה. ואני אומר לו, תראה לי את ההקלטות, ובהקלטות היא בכלל לא נושמת. פעם ב-40 שניות עושה נשימה אחת, וזהו. ועשיתי לה התקן, וכשהם באו לביקורת, אז הוא אומר לי, היא התחילה לנחור. מעולה, אמרתי לו, מדהים, כי עכשיו היא נוחרת בצורה מסודרת, כשאתה נוחר, אתה אומנם עושה רעש, אבל אתה כבר נושם. נכון. ואז מה שצריך זה עוד לפתוח עוד טיפה, עד שגם הנחירות ירדו. עכשיו אתה אומר, עשיתי להתקן, אתה עושה התקן לכל בן אדם מתאים לו כמו בשיניים את ההתקן שלו? זה לא משהו סטנדרטי כזה, כך ולך? לא, זה התאמה אישית. כל אחד מגיע לבדיקה, אני בודק קודם אם הוא מתאים לזה או לא, אני מדגים לו בבדיקה, יש לי טכניקה מסוימת שאני מביא אותו למצב שכאילו שהוא עם ההתקן, הוא מקדם את הלסת והוא רואה שהוא לא מצליח לייצר נחירה, ואז אני יודע, וגם הוא מרגיש, במיוחד אני אוהב פציינטים שהם מהנדסים ואנשים טכניים, ואני אומר לו, אין ספיקה, יש ספיקה, הוא אומר, כן, תביא את המכשיר. איזה יופי. רגע שמישהו קונה את המכשיר, אז... עוד פעם, אתה אומר מכשיר, אבל זה יותר כמו התקן. מכשיר זה משהו שמכניסים לתקע עם חשמל וזה, ולוח אם, לא? כן, התקן דנטלי, כן, לא מכשיר. אז יש לנו בכל משמרת 2 רופאי שיניים, הם רואים את הצילום ומאשרים אותו, ולוקחים מידות כדי לייצר את המכשיר. אנחנו עושים לכל אחד מכשיר ספציפי, לוקחים לו את המידות של הפה שלו, סורקים את המודל, מעצבים את הכל גם לפי הסגר, זאת אומרת כמה לקדם את הלסת וגם את המודלים שלו, ולוקח בערך חודש לייצר את המכשיר, ואז הבן אדם מגיע אלינו לקבל את המכשיר. אנחנו בודקים שהמכשיר יושב, ההתקן דנטלי הזה יושב כמו שצריך, שהוא מאוזן, שהכל בסדר, שואלים גם את הפציינט, בדרך כלל אנשים אומרים, לא מרגיש את המכשיר בכלל. אז אמנם יש משהו בפה, אבל הרמת גובה בהתקנים שלי
היא מאוד קטנה, הנה אני אראה לך תמונה. תזיז טיפה כלפיך, עוד טיפה תזיז כלפיך, כן? מה אנחנו רואים פה? רואים שיניים כמעט סגורות, זה הכל. נכון, זאת אומרת שהמכשיר שלי לא מרים גובה. הבנתי, יופי. וזה מאוד מאוד חשוב, בגלל שמהניסיון שלי, כמה שהגובה הוורטיקלי יותר נמוך, היעילות של המכשיר יותר גבוהה. והמכשיר הזה זה לכל החיים, או שזה רק לתקופה, עד שהלסת מתחזקת, או מה? לא, אני אומר לכל אחד, זה לא לכל החיים, זה רק מה שנשאר לך. למה שנשאר לך בחיים, הבנתי. אוקיי, יפה מאוד. עכשיו אני מבין שיש גם רפואה כירורגית שיש לה פתרון לדבר הזה. כן, לרופא אף אוזן גרון בעצם אין כלים לטפל בדום נשימה. כי הדום נשימה זה נפילה של הלסת. עכשיו, תראה, אני שוב פעם מראה את הדבר הזה, שאני צריך להחזיק את הלסת מקודמת כדי שמאחורי הלשון לא תהיה נפילה כזאת, אלא להביא אותה קדימה ולהשאיר את הנתיב אוויר פתוח. עכשיו, מה יכולים לעשות הרופאי אף אוזן גרון? נניח שהם חותכים לך את הענבל. וואו. זה בכלל לא קשור לנפילה של הלסת, זה לא פותר כלום בנפילת הלסת. אם הם עושים לייזר על החך העליון, החך העליון, נניח שאתה מדוקק אותו קצת ומקטין אותו קצת, זה גם לא מונע את הנפילה של הלסת. יש ניתוח שחותכים פה את השתי עצמות האלה, ומושכים בסנטימטר וסוגרים עם ברגים. זה ניתוח שנקרא מנדיבולר אדוונסמנט. ואחד הכירורגים האלה ישב אצלי בוקר שלם וראה איך אני פותר דום נשימה, והוא אמר לי, אבל אני למדתי לעשות ככה. זה ניתוח של 3 חודשים של החלמה של 3 חודשים, ובסוף זה לא פותר לו את הבעיה. למה? כי הנפילה היא מהמפרקים. המנדיבולה היא עצם שהיא מחוברת לגולגולת עם שני מפרקים, יש קונדיל ויש פוסה, ושני המפרקים האלה הם חופשיים לגמרי. זה לא כמו אם בעצם פה אתה יכול לעשות תנועה מסוימת, פה אתה יכול לעשות תנועה כזאת, אתה לא יכול לעשות כל תנועה, רק תנועה מסוימת עם כל עצם. במפרקים האלה אתה יכול לזוז לצדדים, קדימה, אחורה, לכל הכיוונים, ובכל פעם נניח שאתה פותח את הפה, הקונדיל יוצא לגמרי מהפוסה, וכשאתה סוגר הוא חוזר בחזרה. זה לא מפרקים נעולים, הם חופשיים לגמרי. ולכן זה לא משנה אם פה תגדיל או אם תחתוך, יש ניתוח שחותכים את הלשון, אתה לוקח את החלק האחורי של הלשון, עושה וי וסוגר ככה. זה גם לא מונע את הנפילה של הלסת. אבל זה עושה מלא כסף לבתי חולים, לכירורגים, אתה יודע כמה כסף הם עושים, אתה רוצה לקחת להם את הכסף הזה? אז מה הם אנשים סובלים כתוצאה מזה? זה עושה להם כסף. כמו המלחמות שעושות כסף לחברות הנשק, וכמו החיסוני קורונה שעשו כסף לחברות חיסונים. אז גם פה, תעשייה גדולה שאתה בא ברוב חוצפתך ורוצה למנוע מאנשים את ההכנסה שלהם. אז מה הם אנשים סובלים? נכון, האנשים שמתעסקים בסיפאפ, הם לא מסכים לדבר איתי. הייתי בכנס של רופאי שיניים, אמרו לי, תתנדף. יש לי פציינט מאוד מרוצה, המקצוע שלו אורתופד, הוא בן 70 בערך, והוא עובד בבית חולים במרכז הארץ, והוא אמר לי, אני הלכתי לפה ולסת וסיפרתי להם על זה, אז אמרו, כן, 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 אבל לנו אסור להמליץ על זה. בדיוק. עכשיו, אותי לא מעניין המחקרים, בגלל שהמחקר שלי, אני עשיתי איזה 6,000 פציינטים עם 90% הצלחה, אז לא מעניין אותי המחקרים שלהם. אז זה המחקר, זה יותר טוב ממחקר מה שעשית. זה יותר טוב ממחקר, כי אני מכיר את הפציינטים אישית, ואני גם עוקב אחרי כל הפציינטים.
אף אחד לא עוקב אחרי פציינטים. אנחנו, כן, לכל פציינט יש כרטיס ומתקשרים אליו, הוא מגיע קודם כל אחרי שבועיים לביקורת לראות מה המצב, מלמדים אותו להפעיל, ההתקן מתכוונן, אז יש בתוך ההתקן ברגים שאפשר לקדם עוד מילימטר ועוד מילימטר ועוד מילימטר, ואנחנו כל פעם מבקשים הקלטות, תבוא עם הקלטות, נראה אם הקו יתיישר ואם אתה נושם טוב, ואז כל פעם הם מגיעים, אז אני מכיר אותם אישית, והפקידות שלי, נורית מימון, שהיא מקרובת משפחה של אשתי, והיא ממש מכירה כל פציינט אישית ומשוחחת איתם, ואנשים מרוצים בצורה בלתי רגילה. יש לי רשימה של 30 פציינטים שהם מסכימים שיתקשרו אליהם וישאלו איך ההתקן. כן, נהדר. תגיד, יש דום נשימה חמור ויש דום נשימה קל. האם דיברנו על שני הסוגים האלה כבר? כן, אני אמרתי לך שאנשים, בוא נגיד ככה, בן אדם נורמלי זה נחשב 6 הפסקות לשעה, זה בן אדם נורמלי. עד 15 זה דום נשימה קל, מ-15 הפסקות ל-30 זה בינוני, ומ-30 ומעלה זה חמור. לדקה, לשעה, לשעה. לשעה, אוקיי. אני אגיד לך מה הם עושים, מעבדת שינה בודקת כמה שעות הם ישנו, ומחלקת את מספר ההפסקות למספר השעות. אבל זה לא נכון שבכל שעה הוא עושה כאילו. יש אזורים, נניח בשנת חלום, יש המון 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 הפסקות, ויש אזורים שהוא מסתובב על הצד ואין לו הפסקות בכלל. אז זה לא שזה ממש ככה, אלא שצריך לראות כל מקרה לגופו, כן. באיזה מצבים. לפעמים אם אני עושה למישהו התקן דנטלי, ויש 10% מהאנשים שהם לא נוחרים, ואז אני לא יכול לדעת. אז גם לי יש את המעבדת שינה של איתמר מדיקל, שזה גם קופת חולים משתמש בזה, הם נותנים לפציינטים, זה פיתוח ישראלי, וזה בסך הכל אצבעון, אבל אצבעון חכם, שהוא לא בודק סתם סיטורציה כמו אצבעונים רגילים, אלא הוא בודק גם לחץ דם וגם ריבוי חמצן ואת כל הדברים, ויש פה כפתור על החזה, והכפתור הזה מזהה נחירות ומזהה אל איזה צד הבן אדם ישב. וכל זה יפה, אבל אנשים שנניח לא נוחרים והם רוצים להיות בטוחים שההתקן שלי עובד, אז אני בסוף התהליך נותן להם את המעבדת שינה הזאת לוודא שהכל בסדר. אבל האנשים כל כך מרוצים שהם בדרך כלל לא מבקשים, כי הם מרגישים באופן מיידי, הם אומרים, אני מרגיש כאילו נולדתי מחדש, זה לא משפט שלי, זה המון פציינטים אמרו לי את הדבר. תגיד, לגבי הנזקים שאמרנו שזה עושה, אז אמרנו רדיקלים חופשיים, מה עוד? כאילו הנזק של הדום, של לא להשתמש במכשיר שלך. תשמע, זה גורם לבעיות בריכוז, גם בתפקוד מיני, כאבי ראש בבוקר. ועוד דבר מאוד חשוב ששכחתי, האנשים קמים לפיפי באמצע הלילה 4 פעמים, ופה יש דבר מעניין, שהאורולוגים, יש לי פציינט שהוא אורולוג בן 70, כבר היה מנהל מחלקה והכל, ואמרתי לו, אתה יודע שכל אלה שקמים 4 פעמים לפיפי בלילה יש להם דום נשימה? הוא אומר לו, ונשלח לך את כל הפציינטים האלה, אבל יש אורולוגים שכן יודעים את זה. אז אתה בעצם אומר שמי שקם ועושה פיפי בלילה הרבה פעמים, כדאי לו לבוא לבדוק דום נשימה? כן. יפה, אוקיי. ושזה לא קשור לפרוסטטה. ואני אגיד לך מה המנגנון. המנגנון הוא שכשהלב נמצא במצוקה, החדר השמאלי משחרר חומר משתן כדי שתלך להתאוורר.
והדבר הראשון שאותם פציינטים מדווחים, אני לא הולך לפיפי בכלל, אני ישן כל הלילה רצוף וקם רענן. וגם הם צריכים לישון פחות שעות מאשר קודם. זאת אומרת, לא צריך לישון 8 שעות. אנשים, אם ישנים בין 4 ל-6 שעות, יכולים לקום רעננים לגמרי, ולא צריכים לישון אפילו בצהריים. מעניין מאוד, כי אז יוצא שאם מישהו אין לו ממש דום נשימה, אבל יש לו כזה התחלה של דום נשימה, אז למה שלא פשוט יבוא ויעשה את זה? פשוט זה יהיה לו יותר טוב. לא צריך לחכות שיהיה חמור, או בינוני. נכון, בגלל זה אני מבקש שאנשים שרק נוחרים, כן. שיבואו עם הקלטות ועם הבת זוג. בגלל שהיא רואה, היה לי לפני שבוע, בת זוג צילמה את הפציינט, וממש רואים איך שהלסת שלו נופלת. אני בדרך כלל לא מבקש צילום, אני מבקש את ההקלטות שזה מספיק לי, אבל זה גם יפה. תשמע, אני רוצה לבוא אליך, בטוח, אבל לא בא לי עכשיו ללכת לרופא, לקבל הפניה למעבדת שינה, ללכת למעבדת שינה, זה נראה לי סיפור, צריך לישון שם, לא? מה זה מעבדת שינה? או שאולי זה לא כזה סיפור. לא, נותנים הביתה. וואלה. לא, יש גם מעבדת שינה שישנים במעבדה, שיותר כאילו יותר מתוחכמת, אבל כמו שאמרתי לך, יש את המעבדה שיש לי, איתמר מדיקל, שאתה לוקח הביתה ומחזיר לי את זה, ואני נותן לך אותו. מה, זה מין מכשיר שנותנים לי שאני מחבר לעצמי והולך לישון איתו? כן, אמרתי לך, שמים אצבעון וכפתור כאן וזהו. זה הכל, הבנתי, וזה בחלק מכללית ומאוחדת והכל, בלי בחינם יעשו לי את זה? קופות חולים נותנות כזה. מה אתה אומר? יפה, אז חייבים לעשות את זה, אני אעשה את זה, מה אכפת לי? אני בן 51 עוד מעט, מתעורר בלילה, נוחר, אולי זה הפתרון. אם אתה נוחר, כדאי לך לבוא נוחר אליי. מאז שאני זוכר את עצמי, תמיד נחרתי. טוב. יפה, נבוא אליך, אתה אומר שזה חינם, אין לי מה להפסיד. עכשיו, מה הקשר בין שינה לירידה במשקל? תשמע, יש אנשים רופאים שחושבים שיש קשר בין משקל ודום נשימה. הדום נשימה הוא רפיון שרירים בפנים ולא בגוף, זה נפילה של הלסת. אז יש הרבה אנשים שהם עם עודף משקל, אבל הגרון שלהם פתוח. מה יכול להיות לא פתוח? יש אנשים שאין להם בכלל תנועות במפרק, או אם יש להם שקדים נפוחים, או כל מיני דברים כאלה. אז במקרה הזה יש בעיה, אבל אנחנו בוחנים כל מקרה לגופו. עכשיו ככה, מה שאני שמעתי זה שירידה במשקל, הגוף סופג את העודפים שלו דווקא בשנת חלום. ודווקא בשנת חלום החסימה היא הכי חמורה. זאת אומרת שזה מתנגש אחד עם השני. האנשים שקיבלו את קן דנטלי והתחילו לנשום כל הלילה כמו שצריך, הם גם התחילו לרדת במשקל, כמו הפציינטים שאמרתי לך. דום נשימה בשינה משמין. הוא לא משמין. הבן אדם שמן מכל מיני סיבות. הוא לא מרזה. אבל הוא לא יכול לרדת במשקל כל זמן שיש לו דום נשימה. כן, יאללה, אוקיי. עכשיו תגיד, מה אומרים על זה הרופאים המומחים, מנהלי מחלקות? זרקת פה דוגמה אחת, אבל בוא אולי עוד דוגמאות למה מנהלי מחלקות. הסיפאפ זרקו אותך מכל המדרגות, התעלמו ממך. ההוא אמר לך שככה לימדו אותו לעשות, מה עוד? לא זורקים אותי, דווקא הרופאים מאוד מתלהבים ממה שאני עושה, אבל אסור להם להמליץ על זה. אבל למשל... אם אסור להם להמליץ על זה, רק זה סימן ענק שזה בטח דבר טוב, מה שאתה עושה, אם אסור לך. לא, אבל אני אגיד לך מה, למשל פרופסור ברוורמן, שהוא מנהל מחלקת אף אוזן גרון בהלל יפה, כן. גם יושב ראש איגוד רופאי אף אוזן גרון, אז הוא שולח אליי המון פציינטים, כי הוא לא רוצה לנתח אותם. אבל אסור לו.
הוא אומר להם, יש לך אדום נשימה, אני אעשה לך ניתוח וזה לא יצליח, אז חבל, לך ליוסי, אם הוא לא יצליח, אז אני אעזור. אז מותר להם להמליץ. אני לא יודע, הוא מכיר אותי כבר 15 שנה, הוא גם נתן הצעות לרופאים שלי, והוא שולח לי פציינטים, מצוין. יש לי הידברות איתו, גם מנהל מחלקת אף אוזן גרון באיכילוב, הוא גם מכיר אותי ושולח לי, לא כמו ברוורמן, אבל הוא שולח לעוד רופאים, אבל הוא מכיר את האיכויות של העבודה שלי, וזה מספיק לי כדי... למה אתה לא הולך לסיבוב בתי חולים, לדבר עם כל הברוורמנים האלה במקומות אחרים, ולהגיד להם, תראו מה יש לי? תמליצו לאנשים על זה. אז אני אגיד לך ככה, הייתי לפני איזה 6-7 שנים, הזמינו אותי לבית חולים נהריה, אני גר בנהריה. אז הזמינו אותי לבית חולים נהריה, הם אספו את כל הסגל של רופאי אף אוזן גרון ופה ולסת, ונתתי להם הרצאה על הנושא הזה, ובזה זה נגמר, לא יצא מזה כלום. כן. אז זה לא אולי שאסור להם, הם לא רוצים לדפוק את עצמם, הם מרוויחים כסף, אתה בא, נותן פתרון שבעצם מונע מהם להרוויח כסף, אז הם פשוט לא ממליצים עליך, לא כי יש חוק נגד זה. לא יודע, אבל הם, לא, למה הם גם מרוויחים, כשאני עושה אצלי, אני לא גובה את הכסף על ההתקן, אבל כשעושה בית חולים, אני בשבילו כאילו מעבדת שיניים שמייצר עבורם. אני לא מוריד להם מהערך הכספי שלהם. הבנתי, טוב. הם לא רוצים, הם שלחו לי איזה 3 פעמים רופאות שבאו ולמדו אצלי והסתכלו וזה, ולא עשו עם זה כלום. בית חולים פוריה, נסעתי לשם, אמרו כן, איזה רעיון מעולה, נרשמתי אפילו בתור ספק רשמי של משרד הבריאות לבית חולים פוריה, אפילו מכשיר אחד לא קיבלתי. אסף הרופא, באתי לשם, אמרו לי, תוריד לנו במחיר. אמרתי, טוב, חבר'ה, תעזבו אותי. גם שלחו לי רופאה שישבה איתי איזה חודש, והסתכלה מה אני עושה, וזה נעלמה לגמרי. זה לא, אני לא צריך את זה, אני מעדיף שיבואו לרופאים שלי, שיש להם את הניסיון שאני צברתי, ואנחנו פותרים לכל אחד את הבעיה באופן אישי, גם, תראה, ב-90% זה אין בעיות, אבל לפעמים קורה, מפריע למישהו זה, מפריע פה ושם, לא אומר שלא, אבל לא קרה מישהו שעזבנו אותו באמצע, נותן אחריות ושירות, ואנשים באים, לפעמים צריך לשנות מכשיר, אז אני משנה את המכשיר. בקיצור, אנחנו עובדים בצורה מאוד... כמה עולה התענוג הזה? שאלת השאלות. ההתקן הכי עדין עולה 8,700. 8,000 שקל? 8,700 שקל. כן. אף על פי שהוא שווה 12,000. ועשיתי עוד התקן קצת פחות סקסי, אז אני מוכר אותו ב5.5, כי אני לא רוצה שבן אדם שיש לו דום נשימה יצא בלי מכשיר. אז אני עשיתי משהו יותר פשוט, אבל ההתקן הכי עדין שלי זה 8,700, ואני חושב ש 8,700 בשביל למנוע התקף לב בעוד 10 שנים, זה שווה. כן, אני בא לשאול אותך גם, האם זה לכל החיים ההתקן, או שצריך לשנות אותו כל שנה? לא, כל זמן שאין לך שינוי בשיניים, אז ההתקן בסדר. ומה זה שינוי בשיניים שמצריך שינוי בהתקן? אתה עושה פתאום איזה קטר או גשר שזה כבר לא מתאים, אז אתה בא אלינו ואנחנו מתאימים לפעמים. אז זה לא עוד 8,700, זה פחות. לא, אנחנו גם לא לוקחים, אם זה בתוך תקופת האחריות, אנחנו לא לוקחים את זה. כמה זמן האחריות? האחריות רשמית לשנתיים, למכשיר חדש, אבל אם בעוד 5 שנים יש לך איזה שינוי בפה, אז אתה משלם 500 שקל אחריות לאותה שנה, ואתה בא, אנחנו עושים לך. שטויות. תשמע, זה לא יקר. אני חייב להגיד, 8,000 שקל, למשהו שהוא בגדול, כמו שאתה קונה פה אוטו לכל החיים.
שאתה יודע שזה יהיה אותו אוטו כל החיים, יכול להיות שצריכו להחליף גלגל, אולי יצטרכו לעשות איזשהו טיפול במנוע, אבל זה אותו אוטו, לא צריך להחליף אוטו. וזה מונע לך, וזה לא איזה משהו שאתה קונה בשביל פעם בשבוע לעשות את זה, או רק שאתה נוסע לחול, או בחגים, זה כל לילה. לא, זה כל זה לילה. אלפי לילות, מעכשיו עד שאתה מת. יש אנשים שקונים רזרבי, יש לי הרבה אנשים שקונים רזרבי. למה? שהם יפול וישבר? הם לא יכולים לישון בלי התקן, אם יש איזו תקלה ואני צריך לקחת לתקן, הוא לא מוכן. היה לי פציינט שבא מירושלים או ממודיעין, באים עד לנהריה לתקן על המקום כדי שיוכלו לישון בלילה, הם לא יכולים לישון בלי ההתקן. כן, אני מבין, מדהים. או שאולי אם יש לך, אתה גר בשני בתים, אז אתה אחד בבית הזה ואחד בזה, שאם אני אשכח אותו בדרך. בדיוק, בדיוק. אוקיי, תשמע, מעניין מאוד, אין ספק, ונראה לי כיסינו את כל השאלות, אז לפני סיום אני תוהה אם יש לך איזה מסר שהיית רוצה להעביר לצופות ללא צנזורה ולצופים. המסר שלי זה פשוט תבואו להיבדק, כי אני מציל לכם את החיים. מדהים, פשוט מדהים. אני חד משמעית מגיע לבדיקה, נדבר על זה אחר כך. נהניתי מכל רגע, היה פשוט מסעיר ומעניין לשמוע אותך ולשוחח איתך, ועל כך יוסי ספוזניק היקר, אני רוצה לומר לך, תודה רבה לך. תודה רבה גם לך שהזמנת אותי. כמובן, וכל הפרטים שלך יופיעו מתחת לרעיון, שכל הצופים יוכלו ליצור איתך קשר ולבוא להיבדק. תודה רבה ונתראה ברעיון הבא.